כולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, ואנחנו נדבר היום על משהו שכולם אוהבים לדבר עליו, וזה כלבים. אבל לא סתם כלבים, אנחנו מדברים על כלבים מאוד מאוד מיוחדים, קוראים להם כלבי נחיה. כלבי נחיה זה guiding dogs or training dogs או משהו כזה, שהם עוזרים לאנשים שלא יכולים לראות, לאנשים עיוורים, בליינד. ואנחנו נדבר על ההיסטוריה המשוגעת של כלבי נחיה בישראל, ואיך הכלבים הנאצים בגרמניה ובאוסטריה היו מדברים עברית. מה? ההיסטוריה של כלבי נחיה היא היסטוריה מאוד מאוד ישנה. כבר בפומפיי, כבר לפני 2000 שנה, אנחנו רואים תמונה, אפשר לראות, של איש כנראה שהוא עיוור, בליינד, והוא הולך עם מקל ויש לו כלב קטן שעוזר לו. ויש גם מגילה, סקרול, מגילה סינית מלפני 700 שנה, שגם אפשר לראות איש שלא רואה והוא הולך עם כלב. אז זה באמת משהו מאוד מאוד ישן. אבל עכשיו, בזמן המודרני, זה נהיה מאוד מאוד פופולרי אחרי המלחמה הגדולה, מלחמת העולם הראשונה. הרבה אנשים, הרבה חיילים, soldiers, הם, ככה אומרים, הם התעברו, they became blind, הם התעברו. והיה בית חולים שהיו שם הרבה חיילים עיוורים, וזה היה בגרמניה, והיה רופא שקראו לו סטארלינג. והסיפור הוא שיום אחד הוא השאיר את הכלב שלו ביחד עם חייל, והוא יצא, וכשהוא חזר, הוא ראה שהכלב עוזר לחייל, והוא לוקח אותו לפה, והוא לוקח אותו לשם, והוא אמר, וואו, זה ממש ממש רעיון ממש טוב. ואז בגרמניה ב-1916, הוא פתח את הבית ספר הראשון לכלבי נחיה. וזה היה מאוד מאוד טוב, ואז התחילו לפתוח עוד ועוד בתי ספר. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו משוגע ממש על ההיסטוריה של כלבי נחיה בישראל. למה זה כל כך משוגע? אתם ידעתם שהנאצים השתמשו בכלבי נחיה שמדברים עברית? מה? אוקיי. אז לפני 100 שנה, בשנות ה-20, in the 20s, בשנות ה-20, לפני 100 שנה, הייתה אישה שקראו לה רודולפינה מנצל, והיא הייתה יהודייה, והיא הייתה גם ציונית זיוניסט, והיא ובעלה רודולף, הם עשו בית ספר ראשון בעיר לינץ, בית ספר ראשון באוסטריה, בשביל ללמד כלבים, בסדר? עכשיו זה לא היה בשביל כלבי נחיה, זה היה כלבים שיכולים לעזור לצבא, הם עשו הרבה מחקרים על הפסיכולוגיה של הכלבים, הם כתבו ספרים, איך לגדל, והם היו אנשים שמבינים כלבים מאוד מאוד. ואז המשטרה והצבא באוסטריה ובגרמניה ביקשו מהם לקחת את הכלבים שלהם וללמד אותם ולאמן, ככה אומרים to train. אז, אבל בגלל שהם היו ציונים, הם דיברו אל הכלבים בעברית, אוקיי? אז הכלבים במשטרה ובצבא באוסטריה בשנות ה-20 ואחר כך גם בשנות ה-30 היו שומעים כשמדברים איתם ואומרים להם, שב, קום. אוקיי, אז הנאצים הגיעו והם התחילו להשתמש בכלבים האלה בשביל לרדוף ולתפוס יהודים, אבל הכלבים האלה היו מדברים עברית. זה ממש סיפור משוגע. ב-1938 הם הצליחו לעזוב את אוסטריה. זה היה ממש נס והיה להם עזרה, והם מהר מאוד פתחו מקום בחיפה, בישראל, פתחו מקום בשביל כלבים.
אז מיד כשהם הגיעו לארץ ישראל, הם התחילו עוד פעם עם כלבים חדשים, הפעם בארץ ישראל ללמד את הכלבים ולאמן, to train, לאמן אותם, ועוד פעם הם עשו אותו דבר, אבל הפעם הכלבים למדו הגנה, דפנס ושמירה על היהודים בחיפה. הם עשו את זה הרבה שנים, אבל אחרי מלחמת העצמאות, the Independence War, אחרי מלחמת העצמאות, הם ראו שיש טרגדיה מאוד גדולה, שהרבה מאוד אנשים צעירים שהיו במלחמה עכשיו לא יכולים לראות. ואני חושבת שזה מאוד מעניין ומאוד טרגי, אבל גם מראה את החוזק שלנו, האנשים, שמלחמה זה הדבר הכי נורא שיכול לקרות, וקוראים כל כך הרבה טרגדיות וכל כך הרבה כאב, אבל אחרי מלחמות יש גם אנשים שלוקחים את ההזדמנות ומחפשים איך לעזור, ואז פתאום נולדים כל מיני רעיונות חדשים ומוסדות, institutions חדשים שבאמת מנסים לעזור ולראות איך עוזרים לכל האנשים, כמו עכשיו בישראל שיש לנו כל מיני רעיונות חדשים, איך עוזרים בתחום של בריאות נפש, של mental health, בגלל שיש כל כך הרבה פוסט-טראומה אחרי המלחמה. אז זה היה ממש בערך בשנות ה-50, in the 50s, בשנות ה-50, והיו הרבה אנשים שלא יכלו לראות, ורודולפינה היא אמרה, אני רוצה עכשיו לנסות להבין באמת איך אני יכולה לעזור לאנשים האלה ולעשות, ללמד את הכלבים להנחות את האנשים העיוורים, the blind people. ובאמת היא פתחה מקום בקריית חיים, שזה ליד חיפה, וזה היה מקום שבו מלמדים כלבים ומאמנים אותם, וזה היה פתוח עד שהיא נפטרה בשנה 1973. ואז המקום הזה נסגר, ואחרי ו10 שנים לא היה, בכל ישראל לא היה בית ספר אחד ללמד כלבים לעזור לעיוורים. אבל אחרי יותר מ10 שנים, מישהו שקוראים לו נוח בראון, היה לו חלום והוא רצה לפתוח בישראל מרכז הסנטר, מרכז לכלבי נחיה. והוא הלך לכל מקום בעולם ובדק כל מיני מקומות ולמד ולמד ולמד, ואז ב-1986 הוא פתח את המקום הזה. ועד היום יש בו מאות כלבים שעוזרים לאנשים עיוורים. וזה מאוד חמוד. מה שהם עושים זה ממש חמוד. לוקחים את הכלבים שהם ממש קטנים ונותנים אותם למשפחה, בסדר? לשנתיים. ואני ראיתי, יש לי ידיד שהיה לו כלב כזה, הוא היה סטודנט והוא מאוד אוהב חיות, ונותנים את הכלב לשנתיים. זה קצת עצוב כי אתה נהיה חבר כל כך טוב של הכלב, אבל יש לך אותו רק לשנתיים. זה כמו אומנה, foster home, זה כמו אומנה. ואז הם עם המשפחה, והם לומדים, והם לוקחים אותם. המשפחה לוקחת את הכלב לכל מקום, והולכים לסופרמרקט, והולכים לכביש, ומלמדים ככה את הכלב להיות בכל מקום, ולשמוע רעש, ולחיות עם אנשים. והכלב יש לו הרבה חום, והרבה אהבה, וכל הזמן הם מדברים עם המרכז, with the center, עם המרכז של הכלבים, ומקבלים עצות ורעיונות. ואחרי שהכלב בן 2, הוא חוזר בחזרה למרכז, ואז הם בודקים לראות אם הוא יכול להיות כלב נחיה, והם נותנים להם כל מיני מבחנים, טסט, אם הם יכולים ללכת ישר, אם הם יכולים ללכת ככה, אם יכולים להתעלם זאת ignore, להתעלם מחתולים, מרעש, מכלבים אחרים, ובסוף, אחרי הרבה מאוד עבודה, הם יכולים לקחת מישהו שהעיניים שלו מכוסות, are covered, ולקחת אותו אפילו במקום שיש הרבה מאוד דברים עם הרבה רעש. ובישראל יש כל שנה 35
כלבים שבסוף הולכים למישהו עיוור, blind, שצריך אותו, ואז הם חיים ביחד. ומה שמעניין הוא שעשו עכשיו מחקר, research, וראו שהכלבים לא רק עוזרים לאנשים ללכת, הם עוזרים להם גם נפשית, emotionally. וזה מאוד מאוד יפה, כי הכלבים האלה הם לא רק כלבים שהם עוזרים פיזית, הם נהיים חברים והם גם נותנים ביטחון לבן אדם שלא יכול לראות. אז 92% מהאנשים שיש להם כלב נחיה אמרו שעכשיו הם יכולים להסתדר בעולם יותר טוב, ו-73% אמרו שעכשיו יש להם חברים חדשים אחרי שיש להם את הכלב, והם אמרו שהם גם החברים החדשים הם לא סתם חברים, הם חברים יותר טובים ממה שהיה. אנשים מכבדים אותם יותר, respect them more, אנשים מכבדים אותם יותר, והם חושבים והחוקרים, the researchers, החוקרים אמרו שכנראה כשרואים מישהו עם כלב שהוא עיוור, אנחנו לא רק חושבים, הוא עיוור, הוא עיוור, אנחנו גם מסתכלים על הכלב, ואנחנו גם מדברים על הכלב, וזה הופך את כל האינטראקציה למשהו יותר נעים, ופחות awkward בשביל אנשים. אז אנחנו מאוד מאוד אוהבים כלבים, אבל זה לא כל כך קל לגדל את הכלבים האלה, ולא תמיד יש מספיק. אז עכשיו הם מנסים לעשות רובוט אפשר להחזיק את הרובוט והוא לוקח את האדם לכל מיני מקומות, וזה מאוד חכם. זה לא אותו דבר כמו כלב, כלב הוא חבר, הוא נשמה קרובה, אבל אם יש אנשים שאין להם כלב, אולי באמת הרובוט יעזור. אז אנחנו ממש בהתחלה של הרובוטים האלה, זה ממש ממש ההתחלה, רואים שהם מצליחים, אבל עדיין לא ממש כמו כלבים, ובינתיים, עד שאנחנו נצליח לעשות רובוטים, הכלב כנראה יישאר החבר הכי טוב והכי נאמן, loyal של העיוור. והחיים של הרבה אנשים בכל העולם השתנו בגלל כלבי נחיה ובגלל כל האנשים שעובדים כל כך קשה בשביל ללמד את הכלבים האלה ולאמן אותם, וכל האנשים האלה באמת עוזרים גם לכלבים וגם לאנשים, ואנחנו צריכים לתת הרבה מאוד כבוד גם למרכז סנטר, למרכזים שעושים את זה, וגם לכלבים שעובדים כל כך קשה, ומגיע להם כל כך הרבה אהבה ופינוק, pampering.